I got a hangover. Whoa, I've been drinking too much for sure. I got a hangover. Whoa. יאללה יא חולון. יאללה יא חולון. יאללה יא גנבלי. I got an empty cup, pour me some more, so I can go until I blow up, and I can. רצה לכבוד עומר האח שיש לו יום הולדת היום. הרבת. הרבת. היום יום הולדת, יום הולדת, Drink until I throw up, and I don't ever want to grow up, I wanna keep it going. תקשיבי, בטח מגיע להסתכל על מה שכתבנו. חיים בסרט. מיגל בסדר דווקא. מיגל מלך. מי עשה את הטרנס הזה? Keep it going. זהר. סליחה עוד הפעם? לא מחילה, סליחה אני יודע. לא, תגיד ברור, אתה ממחל. עוד הפעם, אני לא שומעת. גופרון בכלת! לא שומע את אחרי. תקשיב טוב, אני בגשתי סליחה. אל תעשה לי, תביא לי צפות. לא, באתי לראות מהטלת שלי. מה אתה עושה? זהר, טוב. Gotta יעלה לי יעל! last night. I got a little bit wasted. I got a little bit mashed. עומר, הייתי אצל דודים של שבת שעברה. אני מנסה להבין, יש לי אחד בצבא כאילו שיש לו טורט, שהוא כאילו מקלל כל מילה שנייה שהוא דקלר. בדודה שלי עושה לי, תגידו, שעמל לי ומקלל. כי אמר לי בדרך כלל שמנים יש את זה שהם מקללים בלי הפסקה. Last night, I got a little wasted. Well. I'm on a roll. If you don't know, well now you know. מתי אני משחק גוס? לא. אני משחק גוס, מה אתה עושה? בסדר, מקים את זה, מה זה נראה? לא, מה הוא עושה? חניוק, הוא מתקדם לך, חניוק. עזוב את זה. עזוב את זה. לא, מראה לחברים שלו, תראו מה אני עושה בצבא. לחברים ושר לוטן, לאמא שלו. מיכל גור. הוא אומר, אמא שלו אומר, תראה את חברים שלך, ואני לא יוצא תגובות לא בפייסבוק. מצלם כבר. למה אתה בפלאפון אליי? אבל זה רק לייקים מאמא, לא תגובות. תגובות זה מוגזם, אחי. למה אני איך מרכיבים את זה? לא, אתה אכלת את זה ממש מהר, אחי. ממש מהר. כי זה נמס. שבאת כמו קובי עכשיו. קובי פלאפל או קובי... גרגרן. גרגרן. אני גרגרן. אני אמרתי שאתה גרגרן. תקשיב לי טוב, אדון... אמרתי שדיברת כמו תרכיב את גרגרן. זה, תרכיב אני את לא זה. יודע איך אני... תן לי ארון ג'סט. למה תרכיב את זה? אתה יכול לעשות הכל. Got a hangover.
sure I got a hangover. Whoa, I got an empty. אח שלי, פעמון. שימוש לירון. ירון! ירון סינג'ור! יא זבל! בוא רגע, נתן לך את הטובה כפרה. אח שלי הולך לשקם. גרמניה. Pour me some more, so I can go until I blow up, and I can drink until I throw היה לי זמן לשאול מי מתנדב. שייך לי את ירון. up, and I don't ever want to grow up, and I wanna keep it going, keep it going, come on. מה אתה מצלם? מה? יש לו שרמוטה. הוא מקליט אותנו, אני נשמע לא לך. מקליט אותה.